אני משלם פה 12,000 שקל לחודש סחירות, לא כולל עובדים, לא כולל ארנונה, לא כולל חשמל. היום באתי לעשות הזמנה, תגמרו לי מוצרים לפני פסח. התקשרתי לחברה שאני מזמין לה מוצרים, הוא אומר לי, אני לא צריכה מוצרים. אמרתי לו, למה? הוא אומר, תביא לי צ'קים. אין לי מאיפה לתת, אין לי מאיפה לתת, יש לי משפחה, יש לי ילדים בבית, אז אני לא יודע מה לעשות. היום בבוקר באתי, אמרתי, אני אפתח את החלון. למרות שאסור? לא, למה אסור? אמרו לנו 2 מטר אחד מהשני. הבנתי שמותר לקוח שייכנס. באו שוטרים, אמרו לי, אם אתה לא מתחם את זה ואתה לא ממשלוחה, אתה לא שולח. אי אפשר, אנחנו נבוא לסגור לך את העסק. אין לי איך לחיות. אין לי איך לחיות. אני לא יודע מה לעשות. פנית לקרן, להלוואות, משהו? איזה קרן, להלוואות, אי אפשר להשיג אותם. אי אפשר להשיג אותם. גם אני כאן, איפה אני כהלווה? היום אני 65,000 שקל מינוס. אני לא יודע מה אני אעשה מחר, אין לי מאיפה לתת כסף. אני כעצמאי, היום תראי את הארנק שלי, ריק. אין לי שקל בכיס, ריק. תסתכלי, זה מה שיש לי בכיס. זה מה שיש לי בכיס. אני צריך לתת לעובדים שקיבלו לפני פסח, לפני פסח עבדו קצת איתי, אין לי מאיפה לתת להם. באת היום, אמרת, אולי אני אפתח קצת. כן, כן, הבנתי שאפשר, מין לקוח, לקוח, אפשר להכניס לקוח אחד לחנות, למכור. אין, באו שוטרים, אומרים, תשמע, רק משלוחן, אני לא בנה על משלוחן, אני בחיים לא עשיתי משלוחן, בוא תעשה זה פלאפל, פלאפל, אוכלים חם וטרי. עד מתי אני יכול להמשיך את הדף? אני לא יכול להכניס. אני מתבייש לילדים שלי, אין לי מה להביא להם. אין לי מה להביא להם, איך? לא הולך להשתפר. אין, אני לא יודע מה לעשות. אמרו באוצר, קרן פיצוי, אמרו, כבר לפי הטלוויזיה, אנחנו קיבלנו מיליונים. איזה קיבלנו קדחת, לא קיבלנו שקל. כלום. אני בא לי לשרוף את עצמי, אני לא יודע מה לעשות. אז מה זה נשאר ככה? החיים שלי לא בקשתי שקל מאיש. היום אני בקש מישהו שאני אתאבד ולא בקש שקל מאיש. לא רוצה אף אחד יעזור לי. אני מעדיף לבוא ולא לבקש ממישהו שיבוא. או שמישהו יבוא איתי לנדבה. לא רוצה. אני כל החיים שלי בידיים האלה. נתתי אוכל לילדים שלי. למה שאני מישהו אחר אבי? לא רוצה אף אחד. לא רוצה. ומה עם דמי אבטלה לעצמאים? איזה? כלום. איזה דמי אבטלה? מה הם אלה? כלום.